שלום לכולם, האולם בגנר. אנחנו פה עם אסס קוורר, רכז הקשוח והדינמי שלנו. בואו נדבר איתו. שלום אסס, מה שלומך? בסדר גמור, צהריים טובים לכולם. ומה שלום אדם הקטן? כבר עובד על הג'אמפ שוט שלו? כן, חבל, אז מה, האמת שהוא כל יום גדל וכל יום זה חוויה חדשה, ולמרות הקושי שפחות ישנים בלילה, זה שווה את הכל. אוקיי, בא למשחקים כבר? לא, עוד לא, ניתן לו עוד קצת זמן להתאקלם לעולם, ואז נביא אותו לפה. להיות אבא ושחקן, שתי משרות, לא קל, איך מתמודדים? דבר ראשון, יש לי את אשתי, בלעדיה לא הייתי יכול כמובן לעשות את זה, והיא עוזרת לי מאוד, נותנת לי לנוח בלילה כמו שצריך, מבשלת לי, אז זה חלק מאוד גדול. וזהו, כן, יותר עייפים קצת, אבל מסתגלים לזה, וכמו שאמרתי מקודם, זה שווה את הכל. אנחנו כבר אוטוטו מסיימים את הסיבוב השני, אולי עמוק לתוך הסיבוב השני. מצליח ליהנות מהעונה הזאת? כמובן, זה עונה הרבה יותר מענה עבורי, כי יש לי עוד חוויות שלא חוויתי בשנים קודמות, חוויות שמחוץ לכדורסל. אבל גם בכדורסל, אני חושב שהקבוצה מאוד כיפית השנה, חבר'ה מדהימים. נראה לי רואים את זה גם על המגרש, יש בינינו חיבור, ואני מקווה שנמשיך ככה. משחק באילת, היה משחק קשוח, צמוד, הפסדנו, והרבה אוהדים באו לאילת. מה זה עשה לכם לראות שם ביציע, חבר'ה? זה חבל הזמן. דבר שנתקלנו באוהדים עוד לפני זה, במלון, קצת גם שהסתובבנו. זה שונה לחלוטין לבוא למשחק ואתה רואה את כולם באים וכולם יודעים איזה מאמץ עשו כדי להגיע, אז כמובן שאתה עולה ויש בך את הצד שאתה בא ואתה אומר עצמך שמגיע להם שניתן בשביל המקום על המגרש. חבל לי שזה לא נגמר בניצחון, אבל באמת אין דברים כאלה כמו הקהל שלנו. יפה. מפה לשם, ליגה מאוד צמודה מסתמנת, איך מתמודדים, ואולי יש לך גם הסבר, למה זה כוח צמוד? צמוד, אני חושב כשפערי הכוחות לא כאלה, אולי מעבר ל-2-3 קבוצות שגם הם כרגע לא בשיא היכולת, אבל כל שאר הקבוצות פערי היכולת לא, הם לא כאלה גבוהים, ומה שמפריד כרגע זה יציבות, וזה לצאת מתקופות רעות כמה שיותר מהר. כמו שראינו מחזור שעבר, שלושת הקבוצות שנמצאות במקום האחרון בטבלה ניצחו את שלושת הקבוצות במקומות הראשונים. אז ההבדל זה בעצם לשמור על יציבות ולבוא לכל משחק, כאילו זה המשחק הכי חשוב שיש, וזה מה שעשית ההבדל. וביום שני, עוד משחק חשוב, כמו שאמרת, הרצליה, ואנחנו פוגשים בעצם הרצליה אחרת מהסיבוב הראשון, הרבה יותר קשוחה. מפתחות למשחק הזה? את האמת שאני חושב השנה שאנחנו קבוצה מאוד מאוד מוכשרת, ואני חושב שרוב המשחקים תלויים בנו ואיך אנחנו באים למשחק. כמובן שמשחק באלעד שאנחנו עם סגל מאוד מאוד חסר, שגם אותו אני חושב שהיינו צריכים לנצח, אז קצת יותר קשה לשחק כי היינו בסגל מאוד חסר. אבל אני חושב שאם אנחנו באים למשחקים כמו שצריך, אז מרביתם תלויים בנו, כמו גם המשחק ביום שני. אוקיי, מילה לאוהדים לקראת יום שני. כן, כמו שאמרתי, מאוד חשוב איך שנבוא, ואתם עוזרים לנו מאוד מאוד לבוא ולהיכנס למשחק כמו שצריך, לתת לנו אנרגיות, לבוא, שנבוא לטרוף. אז מקווה שכולם יבואו, שיעודדו אותנו, ויאללה גלבוע. אז תודה אסה על הרעיון, בהצלחה ביום שני. ומשהו לסיום? אולי נשאיר משהו לאדם הקטן ולכל האוהדים בספרדית? נזמין גם כמה אוהדים איתנו? אז חבר'ה, בואו. טוב, יש לנו בספרדית, לייב, פעם הראשונה, אסס קוורר, תמיר אסטרוגו. La cucaracha. La cucaracha. Ya no puede caminar. Porque le falta. Porque no tiene. Las dos patitas de atrás.